הוטמייל. יש לך הוטמייל. על פי רקורד. שלום וברוכים הבאים לנפולת של נמושות, פודקאסט כי נשבר הזין. פודקאסט שבו אני, מוקס מפעתי ברלין, מנסה לשכנע את הארנב לעבור ולעזוב את ישראל. מה שלומך ארנב? היי, אני הארנב. מוקס מנסה לשכנע אותי לעבור לפעתי ברלין. ללא הצלחה כבר משהו כמו כמה זמן? שנה? שנתיים? אתה מנסה לשכנע אותי בפודקאסטים שונים? ורק המאזינים שלנו נהנים מזה. זה לא שאני מנסה לשכנע אותך לעבור לפעתי ברלין, זה רק החוצה מישראל. לאן אתה עובר זה כבר ממש לא מעניין אותי. העיקר שלא תהיה שם כשתבוא האפוקליפסה. תשמע, מה, אם אני אעבור למקום אחר, אז זה יעזור לך בהרבה? איך אני יכול לעבור למקום שאין בו מוקס? יש הרבה מקומות שאין בהם מוקס. רובם אפילו. רובם אין, אבל לא, אבל אם אין שם מוקס, אז איך אני אעבור לשם? איך נוכל להמשיך לעשות את הפודקאסטינג הזה במקום שאין בו מוקס? זה יהיה נורא עצוב. תשמע, ברגע שאתה עוזב את ישראל, אני חושב שאנחנו צריכים לעשות פודקאסט חדש, לא? זה נכון. ברגע שאני עוזב את ישראל, אז הפודקאסט יממש את שמו. שנינו נהיה נפולת של נמושות, כי כרגע אתה נפולת של נמושות. אני נפולת של נמושה. אתה נפולת של נמושה, ואני... אתה סתם נמושה. נכון? בסדר, אוקיי. זה נכון. לפני שאנחנו מתחילים, אני יודע שאנחנו לא אוהבים לדבר על פוליטיקה בפודקאסט הזה, אבל קרו דברים בשבוע האחרון שגרמו להרבה אנשים בסביבה שלי לתהות בקשר להגירה. קרו דברים בשבוע האחרון? שבוע שבועיים. מה אתה אומר? אני לא שמתי לב. למען אלה שמקשיבים לפודקאסט הזה במרחק זמן, אנחנו מקליטים אותו בשלהי חופשת הפסח של שנת 2018. קרו כמה דברים שגרמו להרבה אנשים לתהות לגבי הגירה, אז רציתי להגיד פה מעל גלי האתר, העמותה לעידוד ההגירה, שזה אני תמיד נמצאת שמה כדי לסייע לכם, בעיקר בלעודד אתכם, כי המידע אין לנו הרבה. אז יאללה, לכו על זה, אנחנו מאחוריכם, ואם אתם צריכים עוד סיוע פסיכולוגי בסגנון הזה, אנחנו תמיד נמצאים פה. תודה רבה לך מוקס. רגע, העמותה לעידוד הגירה כוללת רק אותך? אני בטוח שיש עוד איזה כמה אנשים. אני נתתי לה את שמה, ועד עכשיו אף אחד לא ביקש להשתמש בשם הזה, אז נראה לי שלכרגע זה רק אני. נראה לי שאנחנו יכולים לפתוח, תראה, אתה לא בפייסבוק, אבל אני בטוח שיש איזושהי רשת חברתית כלשהי, שבה אפשר להצטרף לאיזשהו מעגל כזה, או קבוצה כזאת, או... סביר אנשים שבו יעודדו הגירה. פעם היה דבר כזה ביסבור בלוג, נראה לי. אני יכול לפתוח קבוצת וואטסאפ. בוא, לא. אתה יכול לפתוח צ'אנל בטלגרם, שבו תפיץ את משנתך חסרת רורין לגבי הגירה. הגירה זה דבר כל כך אישי, שנראה לי שלעשות את זה ביותר מאחד על אחד, יותר מדי רועש. נראה לי, זה מרכז הבעיה שלך. אתה מנסה להשפיע על ההגירה יוצאת מישראל בצורה ליניארית. כל פעם עוד בן אדם. אנחנו צריכים לעבוד בצורה אקספוננציאלית. בוא נחשוב איך אנחנו מוצאים את כולם. תן לי רעיונות. בוא תספר מה קרה בשבוע האחרון שגרם למספר אנשים לחשוב על הגירה. נפיק מזה מסקנות, נוציא מזה את הפרמטרים הרלוונטיים לגבי מה גורם לאנשים לשקול הגירה, ואז נעשה להם איזושהי הכללה מסוימת. את ההכללה הזאת נפרסם במיטב הרשתות החברתיות כדי לייצר את הווייב הנכון, ואז כל מה שאנחנו צריכים לדאוג זה לויזות ומקומות עבודה. אז בעצם אם אני מבין נכון, ההצעה שלך זה לראות לעוד מפגינים פלסטינים בגב. אה, זה מה שקרה, חשבתי שאתה מדבר על זה שלא היה לחם. גם. גם זה. לא, פשוט אני שכחתי שבאמת אין לכם לחם במשך השבוע. זה נראה לי פתאום כל כך בלתי סביר. זה נגמר, זה נגמר. זה כל כך נגמר שעכשיו, היום הספקתי לאכול סביך, היי בר ושלושה בורקסים, ולחמניה וחצי עם טחינה גולמית, ועודיה נטויה. לא יודע מה יקרה בערב. אף קורסון? לא יודע, נראה לי אולי עוד איזה לחמניה הפעם עם חתיכת בשר בפנים. כן. הכל פתוח.
כשאתה נמצא בחול, הכל בארץ נראה לך נורא מזעזע. כשאתה נמצא בארץ, אתה מתרגל. סדר הדברים האלה זעזעו אותי גם כשהייתי בארץ. נכון. זה מילה מעברתי. אבל אתה שוכח שרוב האנשים בארץ הם שחוקים מהשגרה, וזה עובר לאדם. בסדר, אוקיי. אתה מבין? את רוב האנשים זה לא מעניין. הם אומרים, יש מישהו אחר יטפל בזה, אנחנו נוריד את הראש, תעבור הסערה, או משהו בסגנון, והכל יהיה בסדר. ככה הגענו לאושוויץ. כן, או לחולות. שמעתי שחולות עומדת ריקה, ומחפשים משתכנים חדשים. באמת שאני לא יודע. הודיעו כמה פעמים שחולות / סערונים נסגרו, ואז הודיעו את זה שוב פעם, ושוב פעם, ולא הבנתי כבר אם האנשים ששוקנו בכפייה במקומות האלה נמצאים שם או לא. אתה יודע, זה פשוט עובר לידינו. אנחנו כאן בבועה המרכז תל אביבית לא חושבים על דברים כאלה. כן, אני יודע שאתם בבועה תל אביבית. לא, האמת אנחנו חושבים על זה. אני מקצין. זה לא שלא חושבים על זה. אבל באיזשהו שלב אתה מגיע לרמת ייאוש כזאת, שאתה אומר, נו! אם יפתיע אותי היום. זו, אני חושב שזה בעיקר הדבר שאני אישית מנסה ללחם בו, בעמותה לעידוד ההגירה. ההרגשה הזאת שיותר גרוע כבר לא יהיה, או זה כל כך גרוע כבר שזה לא משנה יותר, או אפילו אם אני אעשה משהו בעניין לא יהיה יותר טוב. אז נכון שלהפגין ולהילחם ולהצביע ולהיות שמאלני טוב לא יעזור כבר, כי המדינה כבר את הכיוון שלו לא תשנה, אבל יש עוד דבר אחד שאפשר כן לעשות, וזה לעזוב. וזה כן יעשה הבדל. זה לא יעשה הבדל בחיים של המדינה, זה יעשה הבדל בחיים שלך. אפשר להגיד משהו? דבר. ככל שיותר אנשים טובים עוזבים, ככה אחוז האנשים הרעים שנשארו גדל. כן, אבל אתם מדבר פה מהבדל בין 99.9998 ל-99.9998. לא משנה כמה יעלה אחוז האנשים שעוזבים, אותם אנשים שעזבו משאירים בארץ כל מיני אנשים שחשובים להם. ואותם אנשים שחשובים להם, אחוזם באוכלוסייה הולך וקטן. עכשיו, אם המצב נהיה רע בארץ, לא משנה כמה רע הוא יהיה בארץ, עדיין הקרובים המבוגרים שלך יישארו כאן ויספגו את זה, נכון? אתה חושב שהעמותה לעידוד הגירה לא חורטת על דגלה לסייע גם לאלה לעודד אותם להגר? הם לא יעזבו את הארץ עד שלא יהיה מאוחר מדי. אלה לא יעזבו את הארץ עד שיהיה מאוחר מדי, וזה ברור לכולם. בסדר, אתה לא... הסיכוי שבן אדם בן 70 יאגר לארץ זרה עם שפה שהוא לא מכיר, הוא כל כך נמוך. אלה הם, אתה יודע, אלה הם בן אדם יענו מפוצץ בכסף ואין לו מה לעשות בחיים. תשמע, הדבר שהכי חשוב להורים שלי, אני חושב אפילו יותר מהמדינה שלהם, זה הילדים שלהם. וכרגע שניים כבר היגרו. באמת? באמת. מי השני? יאיר. וואלה. כן, הוא כרגע... מה הוא עושה? אז דיברנו על זה בפרק הקודם של הפודקאסט. אני יודע שאתה לא מאזין להם, אבל הוא עבר להיות דיג'יטל נומד אי שם בערבות דרום מזרח אסיה. נכון, עכשיו נזכרתי. הוא עושה הרבה עבודה משם, כי לפי הביקור של אחיך השלישי שם, נראה שהם לא עושים הרבה עבודה, אלא פשוט עושים הרבה חיים. תשמע, אחי השלישי הידוע כבלגי הגיע לנופש בתאילנד, אז ברור שעיר עשה הפסקה על מנת לנפוש יחדיו. מה גם שאני חושב שבתור התחלה הוא רוצה לעבוד יותר על פרויקטים אישיים שלו מאשר עבודה בתשלום. זה דבר קצת יותר גמיש. תשמע, להיות נווד דיגיטלי זה לא פשוט בכלל. מצד אחד אתה צריך כל הזמן להתרגל לסביבה חדשה. זה לא מתאים לכל אחד, למרות שיכול להיות של יאיר כן. ומצד שני, אתה צריך כל הזמן להשיג לקוחות, יש מאין. הם לא באים סתם ככה. זה נכון, אני לא יודע אם בינתיים עובד על להשיג לקוחות או לא. האמת היא שאם נרצה לעשות פעם פרק נוודות דיגיטלית, אפשר יהיה להזמין אותו להשתתף בפודקאסט, נעשה שיחת סקייפ תלת משתתפית, תלת יבשתית. תלת יבשתית, לא, האמת המזרח התיכון זה... כן, אפשר לקרוא של המזרח התיכון יבשת שלישית. היא לא קשורה באמת לאסיה. זה סוג של אפריקה, תכלס. לא, תגיד את האמת. זה כל המדבר הזה בין... איפה היית מגדיר את המזרח התיכון? איפה מוגדרים גבולות המזרח התיכון? אני יודע שרשמית זה לא שייך לאף יבשת. אני אישית מגדיר את זה כחלק מצפון אפריקה. זה המשכו של הסהרה באמצעים אחרים. לא, זה רמת אקלים שונה לחלוטין. לא ממש. זה מה שקורה כשהסהרה מגיע לים. חוץ מזה, יש שם את סיני, שאתה יודע, זה סוג של מכשול יבשתי, די רציני. הייתי אומר, איפשהו בין סיני לפקיסטן, אלה גבולות יבשיים טובים לימין ושמאל. דרומה יש לך את האוקיינוס, את הים הערבי. וצפונה, איפשהו על קו הים הכספי, הים השחור, נכון? זה נראה לי הגיוני.
דרדנלים כזה. כן. בוספורוס. חוץ מזה שאתה יודע, ים הקספי לא מחובר לשום ים אחר. הוא כאילו, זה מין, איך זה נקרא, אגם. פשוט מאוד מאוד גדול. נראה שאני צריך לחשוב על השאלה הזאת קצת יותר לעומק. אולי נפתח את זה כסקל למאזינים. כן, מאזינים, האם המזרח התיכון נמצא באפריקה, אסיה או אירופה? או האם הוא מהווה תחום ללא יבשת? תחום ללא יבשת, ואז מה הם גבולותיו? ענו בציוץ הבא. אם כבר מדברים על השתתפות הקהל, נזכרתי שהיה לנו פידבק, תאמין לו. היה לנו פידבק. איך הפידבקים האלה מגיעים אליך ולא אליי? בגלל שאני נתתי את כתובת האימייל שלי, ואתה לעומת זאת אמרת, אתם יכולים לפנות אליי בטוויטר, רק שאני לא בטוויטר. אז כנראה שהם יגיעו אליי. נכון. יפה מאוד, כל הכבוד להם. אז אתה רוצה לספר לנו על התגובות? קודם כל זה תגובה, בינתיים יש רק אחד, ואני חושב שאני אקריא אותה כמו שהיא. ורבטים. ורבטים? Hey, מה זה ורבטים? מה זה ורבטים? ורבטים זה אומר כלשונה. אוקיי. זה מסביר משהו לגבי הדיסקטים האלה עם ה-80s. כן, כי הם כל כך טובים שהם שומרים על המידע כמו שהוא. למדתי משהו. אז התגובה הולכת ככה, והיא מגיעה מ-Space Apple Studios. מי אלה? Hey, לא יודע, החתימה היא מישהו בשם תפוח, אז אני מניח שזה תפוח חלל שכנראה עושה מוזיקה, ולכן זה Space Apple Studios, אולי הוא עושה אמנות פלסטית, זה לא בטוח, אולי משחקים גם אלה סטודיוס, הכל פתוח. והתגובה הולכת ככה, היי, אני אוהב את הפודקאסט ואני אוהב מאוד את הרעיון של פידבק, אז הנה. היה מאוד מגניב לשמוע דיבור על נסיעה באופניים בתל אביב. כאופנאי בעצמי, היופי של תל אביב מבחינתי זה היכולת לנסוע באופניים לכל מקום, כי שטוח וקטן. גם מבחינת מזג האוויר, הם לא אירופה. אבל הבית הפרטי הקטן ליד השופטים שארנב הזכיר, הוא כאב חיי. ניסיתי להסביר את זה לחבר ועונה, פשוט תיסע בצד השני של אבן גבירול. כשאמרתי לו שיש חיצים שאומרים לאיזה כיוון אפשר לנסוע, הוא ביטל אותי ואמר שלא צריך להקשיב לחיצים. אז הנה בבקשה תגידו לו בפודקאסט הבא שהוא טועה. זה שנוצרה קונבנציה ישראלית של להתעלם מהחיצים זה פשוט כי בישראל אין סדר לכלום ובלי חוקים. כמו כן, תיקון. אין מקום שמדברים באנגלית באירופה עכשיו, אחרי ברקזיט, הכל זה שפות מוזרות. אז אירלנד, למרות שהמבטא, אורדנומוס זין, תפוח. זהו? זאת התגובה? זאת התגובה. זה נשמע כאילו שאני הייתי כותב את התגובה הזאת. מה זאת אומרת? זאת אומרת, זאת בדיוק הסיבה שבגללה אני אוהב לגור בתל אביב. זאת בדיוק הסיבה ש... כי שטוח וקטן ומזג האוויר. נכון. זו בדיוק הסיבה שבגללה אני נוסע באופניים בתל אביב. כי שטוח וקטן ומזג האוויר. נכון. ואותו בית קטן ליד השופטים, זה באמת דוגמה טובה לסיבוך של האופניים בתוך תל אביב. מה אתה אומר לאנשים שאומרים, עזב אותך מחיצים? תראה, אני אגיד את זה בצורה חד משמעית, אוקיי? אני רוכב אופניים בתל אביב. ובתור רחוב אופניים בתל אביב, אני עבריין לא קטן. אני נוסע על החיצים, נגד החיצים, על המדרכה, נגד הכיוון של המדרכה. נוסע מדי פעם על הכביש, מתעצבן על נהגים שחותכים אותי במעבר החצייה, עובר על מעבר החצייה של הולכי רגל, חותך נתיבים, חותך רמזורים, מה שאתה רוצה. אוקיי? אני עושה את זה עם אופניים חשמליים, אני עושה את זה עם אופניים רגילים, אני עושה את זה עם טלפון, אם היה לי לעשות את זה עם קורקינט וסקטבורד, גם את זה הייתי עושה. אז מה אתה רוצה שאני אגיד לגבי החיצים בתל אביב? זה לא שאני עושה את זה בתוך מרחב כדורי ללא חיכוך, מדובר על טרנד. כולם עושים את הדברים האלה. בפעמים היחידות שאני מנסה לנסוע כחוק, או שהמכוניות מנסות לדרוס אותי, או שאני מקבל דוח משוטרים בגלל שפתאום משהו לא מוצא חן ביניהם, או שעורכי רגל צועקים עליי על זה שאני רוכב במסלול אופניים והם בדיוק לא ראו אותו. אבל הדיון בפודקאסט הקודם היה שהשוטרים אורבים לך כדי שתעשה איזשהו פלטה. אז אם אתה נוסע בניגוד לכיוון החצים, יכולים גם על זה לתפוס אותך, לא? זה אותו דבר כמו הפוליטיקה הישראלית. הבנתי שאין לי שום סיכוי. אז מה זה משנה אם אני אעבור על החוק או לא אעבור על החוק? אתה מבין? בכל מקרה ייחסו עליי. אז אני משתדל לא לפגוע בהולכי רגל. זה מאוד חשוב, לא לפגוע בהולכי רגל. אבל המצב של המדרכות ומשולי האופניים בתל אביב הוא פשוט מזעזע. אז קודם כל, הייאוש שאני שומע בקולך, באחת וברור דרך
גלי האתר. אבל מצד שני, אני חושב שאתה לא מסייע פה למגיב שלנו, מר תפוח. אני מצדד במגיב מר תפוח. לא, אתה מצדד בחבר שלו. לא, מר תפוח אמר שהוא נוסע בכיוון אחד, ואז הוא צריך לעבור לכיוון השני, בגלל שאין שם חיצים. האמת, אין שם כלום. זה פתאום מדרכה מצטמצמת מדרכה מאוד רחבה ועוד מסלול אופניים, מצטמצמת למשהו כמו רוחב 1.20 מטר של מדרכה שאמורה לכלול את כולם. האופציה החוקית היחידה שיש לך שם זה לרדת לאבן גבירול הסואן, שבו מכוניות נוסעות ב-50 ותאמין לי מדי פעם 70 כמש, עד קפלן. זה סקת נפשות. מה אני יכול להגיד על דבר כזה, אתה מבין? זאת אומרת, זה האופציה החוקית. אתה לא מצפה מבן אדם שיסכן את עצמו בגלל שיש איזה חוק מפגר. אני לא מצטט בחבר שלו. אני אומר שהמצב הוא בלתי אפשרי. וכשהמצב הוא בלתי אפשרי, אז אנשים לוקחים את החוק לידיים. וכמובן, כמו שאני שומע במגוון מדיות חברתיות, כל אחד מתלונן על מישהו אחר, בסדר? כל אחד דואג לתחת שלו ומתלונן על מישהו אחר. זה מה יש, מודד. זה כמו בהודו. מה זה מזכיר לי? רגע, זה כמו בהודו. כי בהודו יש כביש. על הכביש זזים מסעיות, פרות, אופניים, ריקשות, בני אדם וכלבים, ועוד כמה דברים, נכון? ואין חוק, חוץ מלצפצף, בסדר? אז אותו דבר במדרכה ובכביש התל אביבי. היום דוגמה נסעתי בכביש, בדרך קפלן, על האופניים, על הכביש. אני יכול לספור על יד אחת מספר הפעמים שכמעט מתתי ויחסרו לי עוד כמה אצבעות. אתה יודע מה זה מזכיר לי? מה זה מזכיר לך? קראתי מאמר מאוד מעניין של אחד בשם מייק רגנטה לאחרונה. מייק הוא פודקאסטר, היה לו ערוץ יוטיוב בשם Idea Channel שהיה מאוד מעניין, נסגר לאחרונה. ויש לו גם בלוג בדריפ שבו הוא מדי פעם חולק עם הציבור רעיונות מרעיונות שונים. והוא הגדיר שם סוג מסוים של בעיות שהוא קורא להם, אם אני לא טועה, משהו כמו sit-back problems, שהם בעיות בסגנון של כשאתה נוסע במטוס, טס ממטוס, והבן אדם שלפניך משכיב את הכיסא שלו אחורה, אם אתה לא אומר כלום ולא עושה כלום, הוא יוצא בן אדם רע ומגעיל שהרס לך את החיים. אם אתה כן עושה משהו ומאיר לו על זה ומבקש ממנו לא לשען אחורה, אתה יוצא איש רע ומגעיל שהרס את החיים. בכל מקרה פה יש רגשות רעים ואיזשהו קונפליקט וריב פוטנציאלי בין בני אדם. כשלמעשה אף אחד משני הניצים לא חושב לרגע שאולי צריך להאשים את חברות התעופה שדוחסות הרבה יותר מדי בני אדם למרחב קטן מדי מכדי להכיל את כולם. בדיוק. אני מסכים איתו לחלוטין. אז אני חושב שבעיית האופניים בתל אביב היא לגמרי בעיית סיטבק פרובלם. כי זה לא העניין של האם לנסוע על הכביש או לא לנסוע על הכביש, וזה לא שאלה של לנסוע עם החיצים או בניגוד לחיצים, ואם לדרוס רוכבי אופניים או לתת להם דוח זה בסדר או לא בסדר. כל העניין הוא שהמערכת מתוכננת מראש כדי להביא אנשים למצב שהם לא יכולים לחיות אחד עם השני. אתה טועה בדבר אחד בנושא. אוקיי. המערכת לא מתוכננת מראש. המערכת אבולוציה טבעית של אנרכיה. כן, אבל זה אבולוציה שהיא מוכוונת על ידי לחצים מסוימים. גם חברות התעופה לא רוצות למרר את חיים של בני אדם, פשוט רוצות יותר כסף ויותר אנשים במרחב קטן יותר, זה יותר כסף לחברות התעופה. אז האבולוציה עובדת לכיוון של למרר את החיים של אנשים. סליחה, אבל זה לא מה שאמרת. אמרת שהמערכת מתוכננת כדי שאנשים יתעצבנו אחד השני. היא לא מתוכננת, חברות התעופה לא רוצות לגרום לך לריב עם השכן שלך. הם רוצות להרוויח יותר כסף. מה קורה מעבר לזה? זה משהו אחר. זאת אומרת, אף אחד לא רוצה שאתה תריב עם השכן שלך. אף אחד לא רוצה שהולכי רגל יריבו עם רוכבי אופניים ועם נהגי מכוניות. פשוט, זה לא דחוף לאף אחד ממקבלי ההחלטות לתכנן מסלולי אופניים טובים. אז אנשים פשוט מתמרמרים אחד לשני. אף אחד לא מנסה שתריב אחד עם השני. אבל הרעיון הוא שבמקום להתמרמר על רוכבי אופניים שחותכים אותך במדרכה, או להתמרמר על השוטרים שנותנים לך דוח, תתמרמר לעירייה שמתכננת את שבילי אופניים בצורה שהיא בלתי אנושית ובלתי סבירה. ואיך אני אעשה את זה? תשמע, במדינה שבה אפילו להגיד לרשויות להפסיק לראות באנשים לא חמושים זה בא לאנשים בהפתעה, אז להגיד להם לתכנן שבילי אופניים נורמליים זה קצת, אני מניח, overachieving. נו. לא, אני לא מציע פתרון. את הפתרון שלי זה להגר, כן? כן,
אבל להגר לא מתאים לכל אחד. זאת הנקודה. חכה שנייה, אני רוצה לפתוח את הבירה שלי, למה הצטמתי מרוב לדבר. להגיד, להגר זה לא מתאים לכל אחד, זה מאוד בעייתי מבחינתי, ואני אגיד לך למה. מכיוון שאני יודע שההשוואה הזאת היא מאוד מעצבנת אנשים, אבל מבחינתי אני ברחתי מישראל לפני אפוקליפסה. כשמגיע אפוקליפסה זה לא מתאים לאף אחד, גם לאלה שלא מתאים להם להגר כרגע. אם אתה רוצה לברוח על חייך, זה לא שיקול לעלות תועלת. זה לא עניין של אם מתאים לך, אם יש לך את הוויזה הנכונה, אם יש לך את המקצוע המתאים, זה תברח לפני שיהיה מאוחר מדי. אבל אתה עברת, אתה הגרת מישראל בתנאי לוקסוס, נכון? אין ספק שיש לי הרבה מזל בחיים. לא. זה היה בצורה מתוכננת, מצאת עבודה, עשית מהלכים כדי שיהיה לך נוח להגר לשם. אתה לא עלית על סירת גומי וניסית לחצות את הים התיכון כדי להגיע לצד השני, איפה שהחיים טובים יותר. בסדר? אתה עשית את זה בצורה מתוכננת, לאורך זמן, גם לא עשית את זה לבד. היה איתך עוד בן אדם, פייבי, שלקח חלק מהנטל הנפשי של לעשות את זה. אתה יודע, הגעת עם מקצוע, בוא לא נשווה את זה למצב שאנשים בורחים על נפשם האפוקליפסה, ומעבר לזה, בוא, מאז שעברת לשם, לפני שנתיים, שלוש, כמה עבר כבר, עדיין לא התרחשה אפוקליפסה. יכול להיות שהיא לא תתרחש גם ב-20 שנה הקרובות. אתה מודע לזה? כשאני היגרתי, לקחתי את הזמן יחסית, או עשיתי את זה הכי מהר שיכולתי, אבל יכולתי לעשות את זה מהיר יותר אם הייתי מקריב דברים כמו למצוא עבודה מראש, שיהיה לי איזשהו מקום לגור כשאני אגיע וכל דברים כאלה. אבל אני התחלתי את תהליך ההגירה, כשאני נמצא מתוך נקודת ההנחה, של האפוקליפסה ייקח לפחות כמה שנים טובות עד שהיא תגיע. אם הייתי חושב שהאפוקליפסה מגיעה עוד שבועיים, הייתי נוקט באסטרטגיה אחרת. כשאני הגרתי, הנחתי שזה ייקח עוד בין 5 שנים לעשור. עברו 3 שנים מאז, ובינתיים לוח זמנים הוא לוח זמנים של 5 שנים, לא של העשור. אז בחשבון שלי נשארו לכם עוד שנתיים בערך להגר לפני שיהיה מאוחר מדי. עדיף לעשות את זה עכשיו, כשאתם מתכננים את הדברים ועושים את הדברים מסודר. מוצאים לעצמכם עבודה ומקום לגור לפני שאתם עוברים. כי בעוד שנתיים זה יצטרך להיות בסירת גומי באמצע הלילה. למה אתה חושב שעוד שנתיים דווקא אנחנו, האפוקליפסה תגיע ואנחנו נצטרך לעלות על סירת גומי באמצע הלילה? לא שיש לי בעיה אם לעלות על סירת גומי באמצע הלילה, נראה לי אחלה הרפתקה. לא, זה לא. אוקיי. אני לא עומד מאחורי עוד שנתיים. למעשה, הקצב שהדברים קורים בו בישראל הוא יותר מהיר ממה שציפיתי. בהתחשב בכל הדברים שקרו מאז שהגרתי, אני מתפלא שעוד נשארה האופציה לברוח בינתיים. בוא נגיד, נניח שיש סבירות של כמה עשרות אחוזים שהכל יהיה כאן רע. ונניח שזה עומד למול כמה קשה להגר לחול. בוא נדבר על כמה קשה זה להגר לחול. זה לא קל. זה לא קל. שמעתי לאחרונה שלכם לא כזה כיף עם הקור. אני מסדר, פיבי יותר מהקור, חוסר באור שמש לפעמים מבילה בפרט מצב רוח עונתית. למרות ש... עכשיו בדיוק איך שהאביב נכנס, מאוד מאוד נחמד לראות את העולה ופורחת ומתחרדנת בשמש וסופגת את כל הוויטמין D שלה. כן, יש לכם שמש? כן, סוף שבוע שעבר, לא, סוף שבוע שלפני שעבר היה שלג, סוף שבוע שעבר כבר היה זה משהו כמו 14 מעלות ושמש, והסוף שבוע הזה כולו מעלה 20 מעלות במשך היום. תענוג. תענוג. אז אצלנו יש בערך איזה 15 מעלות יותר. אתמול הצלחתי להישרף בשמש, כי עשיתי איזה טיול קטן בצפון. אז מתי אתה בא לבקר? מחר? אני יכול להיות על מטוס? באמת? בוא. כן. מזג האוויר נהדר. כן, באמת, למה לא? שמה טוב. כן? כן, הכרטיס טיסה. בום, אני ארוז את המחשב. יש לך כסף לכרטיס טיסה? כרטיס טיסה יש. סבבה, בוא. אני יודע שאתה בקטע של שפונגל וטול, זה לא בדיוק אתה המוזיקלי שלך, אבל שאתה יודע שאני מאוד מתלהב מזה שקווין וקינג קרימזון מגיעים להופיע פה קיץ. קינג קרימזון ו?
קווין. קווין. נראה לי חסר להם איזה מישהו. הם מצאו איזשהו כוכב נולד אמריקאי אחד, שעושה פרדי מרקורי עם סלסולים אמריקאים כאלה של, של, של היפופ. זה גם היה כבר זה בעל. לא בדיוק עובד, אבל זה, זה, זה מה שיש כרגע עד כדי סיאנסים. אני זוכר שהיה את המופע הזה גם בארץ. קוראים לו אדם למברט, אם אני זוכר. ואני לא הלכתי למופע למרות שיכולתי. זהו, זה גם איזה 150 יורו לכרטיס, אבל לקינג קרימזון זה 50 יורו. אני נראה לי, תלך לכם לקינג קרימזון. אתה יודע, נראה לי שהרוח... I talk to the wind? דבר אל הרוח. אני אוהב לדבר על הרוח. יש לכם הרבה רוחות שם. נראה לי פעם אחרונה, באמת שדיברנו, היו לכם לא מעט רוחות בברלין. והיה לך איזה מסע מטורף. הרפתקה סטייל ג'ומנג'י, שם כדי להגיע הביתה. היה. כן. וזה מה שאתה רוצה ש... שיקרה לי כשאני אגיע לאירופה, נלחם ברוחות, ואז אפילו מרק חם לא יכינו לי בבית, בלי קליפות תפוחי אדמה. אם אני זוכר נכון את הטיולים שלך באירופה, אז רוחות חזקות זה לא משהו שמפחיד אותך כל כך. נכון, אני קצת הארדקור מדי פעם. אבל אתה יודע, טיולים זה לא חיים. כאילו, בטיולים אתה עושה דברים כאלה, ובחיים כשאתה חוזר מעבודה אין לך ראש לעכשיו להתעסק עם, עם רכבות ו... ורוחות. והרפתקאות ככה בדרך חזרה הביתה. אחרת, אתה היית נשאר במרכז ברלין במקום לעשות כל הדרך עד לפרוור שלך. לי הייתה את ההרפתקה הזאת פעם אחת כשחזרתי מהעבודה והרוח באמת שהפילה עצים אל המסילות ודברים כאלה. אבל אם לקרוא את הציוצים שלכם מהארץ, זה נקרא יום חמישי בישראל. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהרכבות גם ככה כל הזמן מאחרות, וכל הזמן יש תאונות, וכל הזמן יש פקקים, וכל הזמן יש חסימות, ואתה אפילו לא יודע אם תצליח להגיע הביתה מתי שרצית, ומתי יגיע כלי תחבורה שאתה צריך. שכחת שאני פריבילגי? אני סופר פריבילגי, סופר פריבילגי, למה? כי אני לא משתמש לא ברכבות ולא באוטו. איך אתה מגיע לשדה התעופה כשאתה רוצה לטוס? כל פעם שאני צריך להגיע לשדה תעופה, אז אם יש רכבת, אני מגיע לרכבת ולוקח את הרכבת. ואם אין רכבת, או שהרכבת מתעכבת, או whatever, אני לוקח גם מרחב תמרון. אז אני לוקח מונית, מזמין מונית ספשייל מהבית, ולרוב זה גם באמצע הלילה. כי הרי כל הטיסות שיוצאות מישראל יוצאות על הבוקר. וגם על זה דיברנו בפודקאסט הקודם, נכון? אתה כל כך פריבילגי. פשוט מעורר פלצות. אתה לא צריך להתפלץ. תודה. להשתחוות. להשתחווה זה טוב. Yes, my king, crimson. דיברנו בפודקאסט הקודם גם על, על גרמניה, חברת התעופה החדשה, אתה זוכר? שהבטיחה מחירים חסרי תחרות, כמותם לא היה עד היום. כל כך מחירים חסרי תחרות שהם הצליחו להפגיש זנב לזנב עם מטוס של אלעל. זה גם נכון. לא, זה קרה לפני שבוע. אני זוכר. כן, אז אחלה מחיר ללא תחרות. מחיר ללא תחרות ותמצא את עצמך על צל ההר באלפים. זהו, שהם אמרו שהמחירים שלהם יהיו בין 40 ל-80 יורו לכיוון, לבן אדם. בין ישראל לברלין. זה לא כזה זול. זה הרבה יותר זול מהאופציות אחרות. אם תיקח אלעל, זה יעלה לך בסביבות ה-250 יורו לאיש לכיוון. ואם תיקח איזי ג'ט, זה יצא לך בערך 150 יורו עד 250 יורו. נכון? רק שאיזי ג'ט גם לא מגיעים לבן גוריון, הם מגיעים לאלת או משהו. זה חדש. זה עובדה. אתה בטוח? מתי זה? אין איזי ג'ט לברלין בן גוריון. אז אייר ברלין, אז ריין אייר, אז... אייר ברלין פשטה את הרגל, וריין אייר גם כן לא עושים את הקו הזה. גרמניה ואלעל זה שתי הקווים, שתי החברות היחידות לדעתי שעושות את זה ישיר. מה אתה אומר? אז זהו, אז לא עוברים לברלין, כי אתה יודע, אפשר להגיע לשם אחר כך. אני לא אמרתי ברלין, אני אמרתי לא ישראל. כן, אז תגיד, לאן אתה עובר? אני? כן, כן. לא, כשתסיים עם הבלאוקארט שלך. כשאתה מתכוון, כשאני אסיים עם הדרכון שלי. Whatever. כן, אני מקווה שזה מתקדם. יש סיפור בקשר לזה, יש חדשות, אבל אתה שואל לאן? זה תלוי מאוד. אופציה אחת היא להישאר בגרמניה, אופציה אחרת היא לעבור לאירלנד, אופציה שלישית היא שיחילו בגרמניה Universal Basic Income, ואז לעבור לאיזושהי מדינה עם עלות מחיה מאוד נמוכה ולחיות על ה-UBI. אני חושב שאם יחילו את ה-UBI, אתה חייב להישאר במדינה. זה חלק מהקטע. כן. אתה יודע, כי אתה נמצא במדינה, ואתה תורם למדינה, ואז אתה מקבל את ה-UBI, על ידי עצם הימצאותך שם. חשבתי שיוניברסל זה שזה לא תלוי בכלום. כלומר, כל עוד אתה אזרח, אתה מקבל כסף, זה לא משנה איפה אתה יושב. ה-UBI מתוכנן לזה שלכולם, בכל העולם, יוניברסלי, יהיה basic income. אבל יחילו את זה בטח מדינה מדינה. נכון, אז יקרו לזה SBI או CBI או country basic income, state basic income,
אני לא הייתי בונה על זה שאתה תקבל UBI ותוכל לקחת אותו ולגור איפה שבא לך בעולם. אני לא בונה על זה, אבל זה יהיה מאוד נחמד, אם זה יהיה אפשרי. מצד שני, אירלנד, תקשיב, לא שמעתי דברים הכי טובים בעולם, יותר טוב מישראל, אתה צודק, אבל זבלין זאת האפולה של אירופה. יש לאירלנד יתרון אחד מאוד גדול על פני כל שאר המדינות באירופה, באיחוד, וזה כמו שתפוח אמר, למרות המבטא זה עדיין אנגלית, ולמי שיש לו בעיות עם גרמנית, כמו למשל לפיבי, זה יתרון מאוד גדול. כן, אתה יודע שהביטוח בריאות באירלנד הוא על הפנים. בגלל זה כנראה אנחנו נשאר בגרמניה בסופו של דבר, עד כמה שזה לא מוצא חן בעיניי. כי בכל זאת, מזג האוויר לא משהו והשפה היא איומה ונורא, אבל כן. כלומר, אני אוהב גרמנית, זו שפה נחמדה לי, אבל פיבי סובלת מן הנורא. נו, אתה רואה? כל מדינה יש את החרא שלה. והרי לארצות הברית אתה עוד תעבור. אם הייתי חושב לעבור לארצות הברית, הייתי נשאר כבר בישראל. בדיוק. מה עם אוסטרליה? קנדה וכאלה? א', זה... אני עובד להשיג אזרחות אירופאית כדי שאני אוכל להמשיך לחיות באירופה. ומעבר לזה, זה פשוט נורא רחוק. זה יקשה עליי אם אני רוצה לבקר בארץ, ויקשה על כל מי שרוצה לבקר אותי. אני עדיין שמח מאוד מזה שאנשים רוצים מדי פעם לבוא לבקר אותי פה. אז זה יהיה הרבה פחות אם אני אעבור לצד השני של העולם. אלא אם כן, SpaceX יעשו את התוכנית שלהם שאומרת טיסה סאב-אורביטלית מכל מקום לכל מקום בעולם ב-40 דקות. שזה גם נחמד. אני לא חושב שאתה רוצה לעלות על הטיסה הזאת לפני שיעברו איזה כמה שנים של טיסות כאלה. נראה לי שהג'י שם יהיה, מה זה חזק? לא, אני לא פחד מהג'י שלהם. מלהתפוצץ אני מפחד, זה כן. מהג'י לא כל כך. אני חושב שלתת להם כמה 4, 5, 6 טיסות שעשו ככה בז'ונגלר, ואז אני אתן לזה צ'אנס. אם אני אצטרך, אם אני באמת אעבור לאוסטרליה. הבנתי. אבל עוד חזון למועד. אני מחכה להייפרלופ. הייפרלופ נראה לי הדבר. הייפרלופ יהיה אחלה דבר בתוך אירופה. אני לא חושב שזה יעזור לי אם אני אעבור לאוסטרליה. הם לא עשו הייפרלופ מתחת לאוקיינוס השקט. לקחת טיסה ליוון, ואז לקחת הייפרלופ לשוודיה, נראה לי לגיטימי לחלוטין. אם אני גר בשוודיה. אני אומר, לצד השני של היבשת. כל עוד זה בתוך אירופה, כן. כן. לא לצד השני של כדור הארץ. כאילו, לא יעשו הייפרלופ דרך הליבה המותחת של כדור הארץ, אני מניח. לא, אבל מה, אי אפשר לעשות הייפרלופ מתחת לאוקיינוס? זה נראה לי מאוד יקר. נראה לי שעובדים על זה. זה יעבור מתחת למצרי ברינג. מתחת למצרי ברינג זה דבר אחר. בין זה לבין כל האוקיינוס השקט יש הבדל של איזה סדר גודל או שניים. נכון, אבל נגיד אם אתה רוצה לעבור אם אתה רוצה להגיע נגיד מספרד לניו יורק, אז אתה צריך לקחת את המסלול הארוך. נראה לי עדיין הרבה יותר שווה מ... אבל קודם כל, אם אתה בספרד, למה שתרצה לנסוע לניו יורק? זה דבר ראשון. ודבר שני, זה עדיין לא עוזר לי להגיע לאוסטרליה. אבל אוסטרליה אפשר להגיע דרך אינדונזיה ומלזיה. בהייפרלופ. בהייפרלופ. למה לא? נשמע לי אחלה. נראה לי שיקח לזה יותר זמן להגיע לקיום מאשר לטילים הטרנס-אטלנטיים של מאסק. כן. אתה זוכר את הספר של ארתור סי קלארק בנושא מעלית החלל? כמובן. אז נראה לי שזה מה שיקרה בסוף. כן, רק שנסיעה למסלול במעלית החלל לוקחת איזה 3 ימים. אז אם אתה רוצה להגיע לאוסטרליה תוך 40 דקות, זה לא בדיוק מה שיעזור לך, נכון? למה היא לוקחת 3 ימים? כי זה לטפס על חבל, זה כאילו יד. זה לא לעלות על טיל. לא, יש לך, זה כמו מעלית רגילה, פשוט היא מגיעה עד מסלול. עד גובה גאוסינכרוני, ואז... אם אתה רוצה להגיע לגאוסינכרוני, זה ייקח לך הרבה יותר מ3 ימים, זה ייקח לך שבועיים לטפס ככה. זה עבודה קשה לטפס במעלית, לעלות על חבל. לשגר על טיל זה הרבה יותר קל, הרבה יותר מהיר. זה עולה הרבה יותר כסף. מעלית חלל זה לא פתרון לנסיעה מהירה, זה פתרון לעלות הרבה קרגו בצורה זולה. זה לוקח הרבה זמן. הבנתי, אבל אתה יודע שלהשתגר בטיל, יש לך לא 100G שהם משפיעים בצורה ממש לא נעימה על פעילות הגוף שלך. זהו, שהם אמרו שהם מגבילים את זה ל-2 או 3G, את הטיסות האלה שהוא מתכנן לעשות. מה? אין מצב. איך אפשר להשתחרר מכוח הכבידה בידי 2 או 3G? לאט ובעדינות. לאט ובעדינות, אתה לא מצליח, אתה תצטרך המון דלק כדי להגיע לגובה שבו הכבידה לא תפעל עליך. הוא מתכוון לעשות את זה עם ה-BFR, אתה ראית את הגודל של הדבר הזה? לא סתם קוראים לזה ביג פאקינג רוקט. אוקיי, תשמע לי מוזר, אבל מצד שני זה אילון מאסק. הוא בהחלט מייצג את העתיד. הוא עובד על זה. הוא עובד על זה, ולא להאמין שהוא התחיל מפינטק. הבן אדם המציא את פייפל, או משהו בסגנון. אם לא היה אילון מאסק, היינו מגיעים לכל הדברים האלה נראה לך?
איזה דברים? הטילים הריוזבילים וההייפרלופ וטסלה ומכוניות חשמליות. קודם כל, בינתיים זה רק החברה של, של מאסק שעשה את הטילים הריוזבילים. אף אחד לא עושה ההייפרלופ. המכוניות החשמליות אמנם תופסות תאוצה, אבל הם עדיין חלק מאוד קטן מכלל המכוניות שמיוצרות ונמכרות בעולם. להגיד שזה תפס, זה עוד קשה. אין ספק שאם יש מישהו שיגרום לדברים האלה לתפוס, זה הוא, אבל הוא עדיין עובד על זה, זה עדיין לא קרה. עד כמה שאני יודע, טסלה יכולה מחר לפשוט את הרגל, ויש סימנים שהם בדרך לשם. ספייסיקס כנראה עומדת בזכות עצמה פחות או יותר, אבל אף אחד לא לא אומר שחוץ ממישהו אחר גם יתפוס את הקטע הזה של הריוזביליות, עד כמה שזה נראה לנו הדבר הנכון לעשות. וירג'ן לא גם עושים אותו דבר? וירג'ן כרגע עושים טיסות סאב אורביטל, הם לא מתכננים לעלות שום דבר למסלול עדיין לדעתי. הם רק עושים תיירות חלל, תראה איזה יופי נראה כדור הארץ מבחוץ ואז נחותים. כמה זה עולה? If you have to ask, you can't afford it. הבנתי. דווקא הייתי עושה את זה, אם היית כסף. כולנו לא. כולנו לא. כולנו לא. כן. נראה שחיסינו מספיק נושאים. רגע, אבל עוד לא הגעתי לדבר על הבלו קארד שלי ועל החדשות שכנה משוגעת שלי. אנשים צריכים תקונים. אז הגיע הזמן שבאמת דבר על השכנה המשוגעת. הרגת אותה כבר? לא, אבל יש לי חדשות רעות בתחום הזה. אוי. קיבלנו בקשה לתשלום כנס של 1,500 יורו. וואו. על מה עשיתם? על זה שקראתי לבעלה נאצי מסריח. קראת לבעלה נאצי מסריח? I might have. אני לא מאשר ולא מכחיש. וואה, דברים שלא עושים בגרמניה. אבל הוא נאצי מסריח. אז 1,500 יורו. אני כנראה אצטרך לזכור עורך דין להילחם בזה. זה לא יש לך בעיה גם בבלוקארד? אני מקווה שלא. ואנשים פה מאוד ממליצים לי. אני לא יודע אם לעשות את זה או לא. אם אני אעשה את זה, אני אעשה את זה מחר כנראה. אנשים מאוד ממליצים לי לפנות לרבנות ברלין. אוקיי, זה נשמע קיצוני. מסתבר שבפוליטיקה המקומית יש להם הרבה מאוד כוח, ובכל מקרה של חשד לאנטישמיות או סכסוך בין יהודים ללא יהודים על רקע דת, הם בדרך כלל מורידים את עקב נעלם בצורה מאוד חזקה לטובת היהודי. וזה נכון שאני אינני יהודי, אבל הם לא צריכים לדעת את זה. כן. זה גורם לקצת בחילה לעלות בגרוני, כשאני חושב על זה שאני אלס לפנות אליהם. אבל נראה לי שכרגע לא תהיה לי ברירה. וואו. שאתה תפנה לרבנות בבקשה לעזרה. וואו. נכון? לא היית מצפה לזה. לא, לא ראיתי את זה, לא ראיתי את זה מגיע. נראה לי שאף אחד מהשומעים שלנו לא, לא ראה את זה מגיע. נכון? אתה רואה, חוזרים בסוף. למקורות. אוי, לך תסתיים. טוב. בן העובד. שב על קקטוס. ותסתובב. אוי, תעשה כל מה שצריך. תשפיל את עקרונותיך עד עפר, רק שלא תצטרך לחזור לארץ הקודש. זה נכון. אני אפילו אפנה לרבנות רק כדי שאני לא אצטרך לחיות תחת הרבנות. אם הרבנות הייתה יודעת שאתה פונה אליה בבקשה לעזרה, כדי שלא תצטרך לחיות תחתיה, לא נראה לי שהיא הייתה עוזרת לך. מה שהם לא יודעים, כנראה קרוב לוודאי שלא יפגע בי, אני מניח. או מצד שני, אולי תשלם את 1,500 יורו ותשכחו מכל העניין. הייתי אומרת, אתה יודע, ועוד כל מיני דברים שאתם יכולים לעשות בנושא. שמע, אם לא תהיה אף ברירה אחרת, אז כן, אני אשלם את הכנס, עדיף על פני לא לשלם את הכנס, אתה יודע, אבל אני אלחם בזה. לא, לא, לא. מה? אני, לא הבנת את סוף דעתי. נשמע שמאז שעברתם לפרוור הזה שלכם, יש לכם את השכנים האלה, כל שאר השכנים הם נחמדים וסבבה. רק השכנים האלה עושים לכם בעיות. נשמע שאתם לא מצליחים לפטר מהם, וזה המצב שם. ואם תישארו שם, זה ימשיך להיות ככה. אז אולי תעשה כמו שעשית לגבי ישראל, ופשוט תעזוב. אתה חושב שהפתרון הזה לא עלה בדעתנו? ולמה לא עשיתם אותו? אתה גר בברלין, למה אתה לא עוזב? זה מקום גדול, עם מלא אנשים סובלניים. דווקא נפלת לגור שכן דלת לדלת עם האדם הכי לא סימפטי בעולם, ועדיין לא עזבת? א', יש לנו חוזה לארבע שנים. אני לא מתכוון לשבור חוזה. למה לא? ככה. לא, לא אוהב לעשות דברים כאלה. זה שווה את זה שיעיפו אותך מגרמניה? לא, אף אחד לא יעיפו אותי מגרמניה על זה. אולי יעשו לי בעיות, אבל אני לא מאמין שבאמת זה יגיע למצב כזה.
עכשיו השאלה החשובה היא, האם אתה תדע שנגמרה לך הברירה ואתה חייב לעבור לפני שזה יהיה כבר מאוחר מדי וזה יגיע לרשויות שאתה לא רוצה להתעסק איתם, שיחלטו שהבלאוקארט שלך מבוטל. בגלל שעשית דברים שלא מתיישבים טוב עם החוק הגרמני. כאשר אתה יודע שאותם שכנים לא סימפטיים, בגלל שהם לא אוהבים אותך, מכל סיבה שהיא, ימשיכו להתנקל לך כדי שתעזוב. האם לא שווה באיזשהו שעה פשוט לעזוב? תשמע, אנחנו ביוני הזה נהיה 3 שנים פה, אוקיי? יש לי חוזה 4 שנים. זאת אומרת שנשארה לי פה עוד שנה וחודשיים. אם הייתי אומר לך להישאר עוד שנה וחודשיים מעבר מעבר הזמן שהיית בישראל, מה היית עושה? עולה על סירת גומי? זה תלוי, אבל אני נשארתי הרבה זמן בגלל שהיו לי כל מיני דברים קטנים ומצבנים לסגור לפני שאני עובר. הייתי חורק שיניים ועושה את זה כנראה, קרוב לבתי. בסדר. אני במקומך, אם היו לי שכנים שמתנקלים לי, פשוט הייתי לוקח את הדברים שלי ועוזב. ומאוד יכול להיות שעוד שנה וחודשיים זה בדיוק מה שאנחנו נעשה. זה יהיה לי מאוד עצוב, כי אנחנו מאוד אוהבים את המקום הזה. אתה לא חייב לעזוב ממש רחוק. אתה יודע, יש עוד שכונות שם בפרוור הנחמד שאתם נמצאים בו. אתה יודע, אתה יכול לעבור פשוט 200 מטר הצידה. יא, לא, אין פה במקומות שהם להשכרה, או במקומות פעמים או למחירה, או אתה יודע, בבתים שאנשים גרים בהם עשורים. ואם זה יגיע לזה, אז תאמין לי, אנחנו נמצא איפה לגור. זה לא, אני לא דואג. פשוט לעבור זה כזה ארוג'ה הרס. אתה יודע, אני שונא לעבור דירה. וואלה. דיברנו על זה כבר. כן, זה לא כיף לעבור דירה, אבל נראה לי הרבה פחות כיף מלא לעבור דירה, זה להישאר... היא גם לא בשכונה שלך, היא בדלת ליד. כן. אם לי היה שכן בדלת ליד שהיה מתנקל לי, הייתי עוזב. אני עזבתי ככה פעם דירות, שהיה לי שותף מזעזע. לא יודע, נשמע לי כמו הדבר הנכון לעשות. זה אפילו לא הממשלה, זה השכן שלך. אתה לא יכול לבקש אפילו כוס חלב. אני יכול לבקש כוס חלב, רק למה. נו, הבנת מה אני אומר. בתהליך של הגירה, אתה הרבה פעמים צריך לקבל פשרות סאב אופטימליות, פשוט מכיוון שהן נמצאות שם והן מהירות, בוא נגיד זה ככה. אם הייתי צריך, אם הייתי יודע מראש שהולכת להיות שכנה מתנכלת, אז לא הייתי נכנס לבית. אבל אחרי שכבר נכנסתי וחתמתי לחוזה, להתחיל את האוג'ה הרס של לחפש דירה עוד פעם, זה מחיר כבד מדי, כשאתה גם באמצע תהליך של לעבור מדינה. אז אנחנו מקבלים את זה שזה מקבלים את זה, אנחנו לא מקבלים את זה, אבל כרגע אנחנו בשיקולי עלות תועלת, לעבור דירה עולה לנו יותר מאשר להישאר. כן, אבל המצב עכשיו הוא לא כמו המצב אז. אז הייתם בדירה בתוך מרכז ברלין עם שני כלבים שממש לא היו מתורגלים להיות בסיטואציה הזאת, ובדיוק רק עברתם והכל היה בבלגן. עכשיו אתם נמצאים בנשמע כאילו שאתם נמצאים בעלמי מנוחות והכל בסדר ואפשר לחפש בלי לחץ. הכל נכון, ועם זאת אנחנו כל כך התמקמנו פה וכל כך קיננו ועשינו לנו שיהיה לנו נחמד ונעים ונוח, שלהתחיל עכשיו לקום ולעבור זה נהיה עוד יותר גרוע. כן, אני בטוח שאתם ילדים מספיק גדולים כדי לעשות את השיקול הזה בעצמכם. יפ. יפ. אז בוא תספר לי מה קורה עם הדרכון הגרמני שלך. אוי, זה סיפור אחר. אני אתה זוכר, אם אתה זוכר שבתחילת הסיפור הזה, אני ניגשתי לבקש את התושבות שלי, מה שנראה אחריו זה אישור תושבות, מכיוון שאמרו לי שאני יכול להשיג את זה בלי אישור ידיעת שפה. שזה דבר ענק, מכיוון שאישור ידיעת שפה זה משהו שלמרות שאני יודע את השפה יהיה לי קשה להשיג, זה לוקח זמן ומבחנים וכסף ולהשיג את הפתק הזה, זה גם כאב ראש. אז אמרתי יופי, אני בגרמניה כבר מספיק זמן שאני לא צריך להוכיח ידיעת השפה ואני יכול ללכת לבקש אישור תושבות בלי זה. אז הלכתי וביקשתי אישור תושבות ואמרו לי שם כן, אנחנו רואים פה שלמדת קורס של ידיעת השפה ברמת B1 וזה בסדר, זה עומד בעמודה לטובתך ואנחנו נשלח לך זימון לוועידה שבה נבדוק אם מגיע לך לקבל אישור תושבות. אמרתי סבבה. לא מזמן ניגשתי לשם עוד פעם בשביל לעשות הערכת ויזה בשביל פיבי ושאלתי אותם מה קורה עם זה ואמרו לי עוד לא קיבלנו מהבית ספר שלמדת בו את האישור על השתתפות בקורס שפה ברמה B1. אם תוכל להשיג את האישור הזה ולשלוח לנו אותו, אנחנו נשלח לך את הזימון. אז יצרתי קשר עם בית הספר
ומסתבר שהוא החליף ידיים בזמן הזה, מאז שלמדתי אצלו. והגרמנים הם אומנם עם מאוד מסודר ומדוקדק, שנערת אצלו ארוחה בצורה מושלמת בדרך כלל, אבל הם גם עם שלא מאמין בדיגיטיזציה של מסמכים. מה שזה אומר זה שהאישור או השתתפות שלי בקורס נמצא איפשהו במחסן, בין כל שאר אלפי המסמכים שגורים שם. אוי אוי אוי. ואף אחד לא נשאר שם שיודע איך לחפש את זה. משכתי בחוטים בעבודה שהם יפעילו עליהם לחץ, ואני נדנדתי להם בטלפון והם חיפשו. זה לקח תהליך של בערך חודש, ובסוף הם מצאו את האישור הזה ושלחו אותו אליי. שלחתי אותו בפקס. בפקס. כי כמובן, אמרתי לך, נגד דיגיטיזציה של, מסמכים. זה הכל בהארד קופי, ופקס נחשב הארד קופי. לאוסלנדר בהרד, המשרד שעוסק בזרים. ואני אמור לקבל זימון בדואר. הבעיה היא שאני לא כל כך יודע איך לשאול אותם אם הם קיבלו את זה ועם הזימון בדרך. אז כנראה שאני אצטרך עוד פעם להגיע לשם, לקבוע תור, שזה דבר גם כן שלוקח זמן, ולהגיע לשם ברגל, ולדבר איתם פנים מול פנים, לשאול אותם אם המסמך הזה יגיע אליהם. באותה מידה אני יכול לקחת את המסמך הזה איתי וכבר לתת להם אותו ביד. אבל אז המקוריות שלו נתונה בספק, לא? לא. זה גם ככה מסמך שהם שלחו לי באימייל, זה לא... כאילו, הם סורקים את ההארד קופי ושולחים לך אותו ואתה מדפיס אותו וזה שוב הארד קופי. אבל אין שום דרך להחזיר את המידע בצורה אלקטרונית. אוי אוי. הבנתי. בסדר, ואז תלך, ואז תקבל זימון ל... זימון לדיון בענייני, שאם אני עובר את הדיון, אני אמור לקבל אישור תושבות. תושבות? קבועה, כן, שזה עוד שלב אחד בדרך לאזרחות. וואו, לא בקטנה כל העניין הזה. מי שאמר לך שבירוקרטיה גרמנית זה עניין פשוט, תראה בו. היה באמת איזה אחד כזה. כן? כן, אבל אין לי אקדח. אני פציפיסט. פציפיסט. מה אתה עושה בישראל, תגיד לי? אתה יודע, רוכב על אופניים בתל אביב נגד הכיוון של החיצים. ולא עובד בשביל מערכת הביטחון. חיובי בעיניי. איזה כיף לו לעבוד בשביל מערכת הביטחון? כן, אחד היתרונות הגדולים של לגור מחוץ לישראל. שאין את הדילמה הזאת כל כך. נכון. בסדר, אתה יכול לעבוד בשביל מערכת הביטחון הגרמנית. שמעתי, היא עבדה טוב מאוד לפני כמה שנים. כן, שמעתי שהם עושים פה צוללות. אני אלך לעבוד בצוללות. כן, תעבוד בצוללות. B4. B4? כן. מה זה B4? אני מנסה לפגוע בך בצוללת. הבנתי. לקח לי זמן. נורא, אוי. לא, אנחנו לא נמשיך את הבדיחה הזאת עכשיו. לא. טוב, שנחתום? נראה לי נחתום, כן. נראה לי החתימה כרגע תבוא טוב. אוקיי, אז תודה שהזנתם לנפול של נמושות. אני רוצה להזכיר לכם לעשות לייק וסאבסקרייב ביוטיוב, אם אתם מאזינים דרך היוטיוב, ולהפיץ בפני חברכם, שונאיכם ואנשים שלא אכפת להם מכם את הידיעה שהפודקאסט הזה קיים, במיוחד אם הם חושבים אם להגר או לא, כי אני חושב ש... זה רצוי שאנשים יחשבו על הנושא הזה יותר, כי אני חושב שזה יעשה להם טוב לחיות מחוץ לישראל, ושיהיה לכם 3-4 חודשים טובים מעכשיו ועד הפרק הבא של הפודקאסט. לא, בוא נעשה את זה עוד חודש. כן, אנחנו כל פעם אומרים את זה, זה אף פעם לא קורה אבל. כן, ואם נגיד עכשיו 4 חודשים, זה ייקח איזה 7. הבנתי, אז נתראה עוד חודש, ווינק ווינק. כן, עוד חודש בפרק הבא של נפולות של נמושות. ווינק ווינק. ווינק ווינק. נאצים.